ובריאות. סרטיק כבר של מרץ. ואני מוצאים פוסטר. אין פוסטר אחד. המשחק הזה נראה שחור. אני פאקינג קרומייט. ביי. להתראות. יש פה ריח שביס לי. מה? מה לזזל? חזרתי.
להם יותר מזל משכל. יש להם יותר מזל משכל. בוא נלך לסקור אותי. מה? ויואו, אני עם בוסטר! למה זה היה לי ישר על אבנג'רס? זה מהירות המטומטמת הזאת.
פאק. זה משחק חרה. פאק, תיקח דואל שהייתי במשחק. זה לא פאק.